כולם מדברים על סלף קר, אבל חשבתם פעם שהכל בעצם מתחיל מהשינה שלנו? שינה איכותית זה לא מותרות, זה הבסיס לאורח חיים בריא בגוף ובנפש. הכירו את פרו, מערכת שינה מתכווננת חכמה מבית סימונס, שמביאה סטנדרט חדש, דרך אחרת לחשוב על שינה. זווית אחת קטנה ותגלו שהשינה הופכת לעמוקה ורציפה יותר. ומה קורה כשמרימים קצת את הרגליים? הגוף מרגיש חיוני ומקבל מנוחה איכותית שמשפיעה על הביצועים שלנו. השילוב הביוטי רסט, פטנט הקפיצים הייחודי, תקבלו תמיכה טובה יותר לצוואר, לכתפיים, לגב ולרגליים. שלט אלחוטי ששומר את התנוחות האהובות שלכם, וטכנולוגיות בדים נושמים ומנדפי זיעה שמייצרים אפקט קירור בקיץ ומונעים אבק ובקטריות. כל פרט עד התפר האחרון נלקח בחשבון כדי ללוות אתכם שנים. זה השילוב המושלם בין טכנולוגיה וסטייל. זה העידן החדש של השינה.